ביולי 2015 יצאה שירה לצעוד במצעד הגאווה, כי האמינה בזכותם של אחרים לחיות את חייהם כפי שהם רואים לנכון במדינה דמוקרטית. הילדה שלנו שירה, עדיין לא בת 16, נרצחה ולא שווה יותר הביתה. שירה אהבה לנגן לפסנתר, אהבה לטייל, אהבה את המדינה ואהבה בני אדם. היא הלכה למצעד הגאווה כי האמינה שיש לעמוד על עקרונות של חופש, סובלנות וקבלת האחר. ושילמה על כך בחייה. כדי להמשיך את דרכה ולהנציח את זכרה, אנו מקיימים פעילויות רבות לקידום הסובלנות. בין היתר, אנו מבקשים לקדם תוכנית חינוכית רחבת היקף, שתהיה נגישה לכל איש חינוך בארץ. היא תכלול הרצאות, מערכי שיעור וסדרת פודקאסט על דמויות יוצאות דופן בהיסטוריה הישראלית והעולמית. דמויות שבחרו בטוב, שבחרו לעזור לאחר, לרוב תוך לקיחת סיכונים אדירים על עצמם. בוקר טוב לכולם. זה בסך הכל סיפורים על אנשים שבעת מצוקה בחרו בטוב. ואנחנו כל הזמן מקבלים תמונות שלהם מרצים ומעבירים את ההרצאה. זה נורא מרגש לראות שהסדנה הזאת היא לא סתם אנחנו מעבירים לכם פה איזה משהו כזה, אלא באמת אנשים כזה, וואו, כאילו, באמת יש פה משהו מגניב. להעביר את זה הלאה, זה בדיוק הסיבה שאנחנו כאן. פתחו את הפולדרים. שני סיפורים, הסיפור הראשון נקרא המלאך ממוסתר, והסיפור השני נקרא מציל היהודים מתוניסיה. עכשיו זה נראה מוזר, אתם אומרים, מה, אני לא יודע כלום על הסיפור, עוד אדם עוד שעתיים רוצה שאני כבר יעמוד פה ויעביר הרצאה, אל תדאגו, אתם תצליחו, ואני אומר לכם, אתם תעבירו את זה מעולה. היא שמעה בטלוויזיה על מלחמה, במקום שאפילו לא ידע איפה הוא, שנקרא יוגוסלביה, שהייתה פעם מדינה. היא קיבלה שם אישור להיכנס, לעזור לקהילה היהודית שמה. זה מה שהאום ניסה לעשות, וכאילו, קשר כמה פעמים, היא הצליחה לעשות, שזה הישג ממש מרשים. היו גם אלבנים, גם סרבים, גם קרואטים וגם בוסנים. הגרמנים הגיעו לתוניס, אז הם החליפו את כל היהודים לפרוש כלי טוב, הם שלחו אותם לעבודות עשייה. המשפחה הזאת בעצם הייתה מאוד עמידה, יעקב, שהוא היה אב המשפחה, הוא היה סוכן מכירות תנורים. רובם סיכנו את החיים שלהם ושל המשפחה שלהם, וכששאלו כמה מהחסידי אומות העולם, למה הם עשו את זה, אז הם אמרו שלפני שאנשים יש להם דת, אז יש להם בעצם... אם יש שינוי משמעותי, אמיתי וטוב, זה רק יבוא מכם. אז אני מאחל לכם המון המון בהצלחה. ותודה רבה. תודה. לפני שהתחלנו, חשבתי שזה יהיה די משעמם, כאילו חרוש כזה, עוד פעם סובלנות, עוד פעם זה. לא אמרו לנו, כמו שחשבתי, שסובלנות זה חשוב וזה. נתנו לנו להבין את זה דרך המצגת. ואחרי זה בעצם זה נהיה מאוד מאוד מעניין, מאוד מסקרן, מאוד נהניתי. או שהוא... בוחר לעשות עם זה משהו, שהוא בוחר לא לעשות עם זה משהו, ושניהם זה בחירה. ואני חושבת שיש כל כך הרבה דברים בחיים שאנחנו פשוט לא חושבים שיש לנו בחירה בהם. פה זה כאילו להסביר מנקודה שונה, דרך סיפורים, דרך כל מיני דברים כאלה. וזה היה יותר מעניין, יותר מושך תשומת לב.